אני, כדרכי בקודש בכל שנה, מקבל על עצמי את העריכה והעצירה של התערוכה של האנשים מבוסתן הגליל, האומנים, אנשים שבבוסתן הגליל. וכל שנה אנחנו נוהגים לבחור ביציאה מהתערוכה הקודמת את הנושא לשנה הבאה, וכל הזמן יש לאנשים לעבוד על הנושא במשך השנה, ופה אתם רואים את התוצאה של הנושא האחרון שהוא תערוכת הדיוקן דמות. אני את הדברים שלי אחלק לשני דברים, על התערוכה עצמה ולדברי הברכות. עכשיו, את העניינים של התערוכה אני אדחה לסוף, ובשלב זה אני רוצה להודות ועד מקומי, בוסתן הגליל, על העזרה הרבה שהייתה לנו במדד התערוכה הזו, עם כל העניינים הטכניים, כולל תרומה של קוליסות נוספות לתערוכה הזו. אני רוצה להודות לאיתן על התרומה של רגליים לקוליסות האלה, שעזרו לנו להעמיד את ה... וכן לכל אלה שתרמו ועזרו להקמת התערוכה הזו. אחרי הדברים שלי בקטע הראשון, אני קורא ליאיר לברך בשם הוועד המקומי, ואחרי זה רות תנגן לנו איזה קטעי נגינה. בסופו של דבר ביקשה אילנה רשות לברך או לדבר דברים בשם אמה שנעדרת מהתערוכה הזו באופן פיזי, אבל העבודות שלה נמצאות כאן, ואני אמרתי לה שאני מאפשר לה בסוף הדברים להיכנס ולומר כמה מילים. אוקיי, יאיר, אתה מוזמן. זה לא היה בתוכנית, אבל... אנחנו לא עושים. תוציא את הטקסט. חג שמח לכולם, אני טקסט, אבל לא התכוננתי לזה. פעם שנייה כבר שהאומנים ושמולי מודים לבד, בוסתן, על עזרה כזו ואחרת. ואני חושב שאין מה להודות לבד, בוסתן. כלומר, זה חלק מהתפקידי הוועד, לתמוך, לעזור, בטח ליצירה כזאת שמתבצעת לבוסתן. אני חושב שהתברכנו פה באנשים עם יכולות אדירות בנושא של אמנות, ועם איש כמו שמואל מיוחס שמארגן ודוחף ומעבר ליכולתו המקצועית. ואספר לכם, אתמול הייתי פה כשאבי הכין את התערוכה, עבד עליה, פתאום נזכרתי שכבר 7-8 שנים אני כל שנה אומר שחייבים לשפץ את האולם הזה, כי זה לא סוד שזה המבנה הכי מוזנח ובוסתן מתוך כל השמונה מבני ציבור, כי השימוש שלו גם הוא מאוד נמוך. וכל פעם אני מגיע בסוכות התערוכה פה כבר 7-8 שנים, ואז האולם נראה משגע ומלא כזה אדר ונוכחות. עוד שנה חולפת לה ככה. אז אם אתם רוצים לשפץ את האולם, אז שנה הבאה תעשו את האולם. זה הזמן. היום, כמו שכולנו יודעים, בוסתן עומדת לעבור תערוכות עם קליטה של תושבים מחבל עזה, וכבר אושר לנו כפר תיירותי שעובדים על תוכניות שלו. וכולי תקווה שהאומני בוסתן יוכלו להשתלב בנושא הזה בצורה ממש מסיבית ולהיות חלק בלתי נפרד מהחשיבה והפיתוח של הכפר לקראת שנות ה-2000, ושנוכל לראות עוד הרבה הרבה שנים של דברים כאלה שהוא ברמות כאלו ואחרות. הרבה תודה לשמוליק על כל מה שאתה עושה בנושא. תודה.